היות ואי אפשר היה למלא, כן, יש לי, ישנם איזה שניים שלושה שירים משבלול ושניים שלושה מפלסטלינה שלא, לא הלכתי עליהם, יוני, לא, לא, לא יודע. אבל לעומת זאת נזכרתי באיזשהו שיר מתקופה שאחרי שחזרתי מלונדון, אחרי שבלול פלסטלינה נסעתי ללונדון, וחזר, כמובן, אחרי איזה שלוש שנים, ועשיתי כמה שירים בארץ. אחד מהם הוא רוק אנד רול, ממש אופייני לתקופה מבחינתי. אני לא אגיד לכם איך קוראים לו, אתם תבינו לבד, אוקיי? קו על הספה, תמונה של הכינרת שמה על הקיר, שמנמן עם משקפיים אבל בלי חליפה, אדם מאוד סימפטי, יונה כבר לא צעיר, הלא נראה מפסק קולות של ילדים, ספר על חלומות אולי יסביר, אם דעתך נתרצת ספר על הפחדים, תוך שש פגישות או עשר והוא אותך כבר יקים, או לך לפסיכיאטר או לרופא כללי, אבל עזוב אותי בשקט, יום לי יש את שני, זה ביוקר אבל זה משתלם, אתה אדם מודרני, תכיר את עצמך, למחת בבוקר אתה יותר שלם, זה טוב לאחרים, אז זה טוב גם בשבילך, ספר על האחרת, ספר גם על החוקית ועל רגש האשמה שמשתולל בך, ספר את כל זה כל גלוי, תראה את עצמך מונח על השולחן אחרי כל הניתוח, כשתהיה שפוי תלך אל המרפסת, תשב לך, תרגיש כמו ענן, ואז אתם ביחד, אתה בעצמך, כמו שלא היית, לא היפר
אוקיי. אז את זה גם סידרנו, סגרנו, הכל בסדר. זה יהיה הזמן.